אני מרגישה ששנה לא עברה. ומבחינתי אנחנו עדיין בשביל אוקטובר. ברור שהחוסר פוגש אותנו ברמה היומיומית, כאילו אחותי הייתה העוגן שלי, הייתה הדבר הכי חשוב לי בעולם. אבל זה לא נתפס. זאת המיטה של רותם, ואפשר לראות את הכלים. אפילו יש פה קצת מהדם, את הכלים שלהם. חזרו למסלולה. הרגשה היא שהזמן, הזמן לא עושה לי, הוא לא עושה הרבה. הזמן הוא לא, משהו ש... שהוא מחה את התחושות, או שהוא, מייצר משהו לשכוח. אני לא שוכח. צייר את זה ישר בהתחלה. מכירה את זה? לא רציתי לראות אף אחד. הייתי סגורה בבית, הייתי בצנוע שלי, לא יוצאת לשום מקומות. מאוד בפחד גם. מעבר לחוויה הטראומטית והקשה וה... בדידות והאבל והאובדן והסיוטים בלילה. לא הצלחתי לחייך, לא הצלחתי לתקשר משהו שהוא מעבר לדבר על הנובה, כאילו. ואנשים רצו לדעת גם מה היה, איך ברחתי, מה עשיתי, מה עכשיו, את מטפלת? את לא מטפלת. אני כל היום יחד עם קית בעזה. כל היום עם החטופים, עם מה שהם עוברים, חושבת על זה. אני עוד לא יצאתי מעזה, אני עדיין בעזה. כל הזמן. כשחזרתי, שקלתי 10 קילו, הייתי במצב קשה מאוד. בקושי יכלתי ללכת בהתחלה, לא יכלתי לאכול. הייתי מצליחה לשתות כמה לגימות כל פעם. היה לי דלקת בבטן, ואני לא רוצה לחשוב מה המצב שלי. כאילו הקרקע נשמטה מתחת לרגלינו, ואנחנו לא יציבים אף פעם, כי אנחנו לא יודעים אם הוא עוד בחיים או לא.
לא יודעים מה מצבו, לא יודעים אם הוא יחזור אלינו בכלל. ואי הידיעה היא הדבר הקשה ביותר, היא נותנת תחושה של אי יציבות ושל אי יכולת להתקדם בכלל בחיים. למה זה לוקח כל כך הרבה זמן. ואז גם היא שואלת אם אבא בחיים, ואני עונה לה שאנחנו לא יודעים, ושאני מעדיפה לקוות שכן. ואז היא תמיד מחזקת את השאלה ושואלת, אבל מה את מרגישה? מה את מרגישה בפנים, אבא בחיים או לא? ואין לי תשובות. לעולם לא נוכל להרגיש ביטחון שוב, גם כי אין לנו יציבות מבחינת אוהד, וגם כי עברנו חוויה שאף אחד לא הציל אותנו, ולא רק שאף אחד לא הציל אותנו, אנחנו נחשפנו לרוע שכמותו לא דמיינו מעולם. יפה הוא, למה? תראי כמה יפה פה.